שלום, היום אני אסביר לכם קצת על ציוד בטיחות של סטיל, על הבד של מכנסי מגן, בד מיוחד לבלימת מסורי שרשרת, אוזניות מיוחדות ומשקפי מגן שמיועדות למרכיבי משקפיים. אוקיי? כרגע מה שקורה, המסור נבלם, לא חדר את המכנסי מגן, אוקיי? על מנת לשחרר אותו, אני חייב לשחרר את הברגים. במצב כזה, אם המסור פוגע ברגל של המפעיל, הרגל ניצלת, הוא לא נפגע, אולי פגע מהמכה היבשה, אבל לא יחתוך לו, לא יחתוך את הרגל. אוקיי, אני אפתח את המסור עכשיו ואני אראה לכם במה מדובר, איך זה תפס את ה... כרגע מה שקורה, כל הסיבים נתפסו בשרשרת, המסור כרגע תקוע, הוא לא חדר את הבד, הרגל של המפעיל ניצלה, לא נגרם לו נזק, לא נפצע. עכשיו צריך לנקות, אחרי הפעולה הזאת, צריך לנקות את הסיבים ולנקות את המסור. זה המכנסיים האלה, אחרי שפוגע בהם המסור, הן מושבתות. זה הצמר שנמצא בפנים, צריך לנקות את ה...